חברי וימוין היקורים על פני תבל. אחד היסודות הגדולים בעבודת השם זה שעלינו לדעת כמה חשיבות יש לכל אחד מאיתנו. אתה מאוד חשוב בעיני השם, תדע לך. וכשהיצר אומר לך מי אתה, מה אתה, ולפי המייסים שלך אתה לא שווה כלום, זה שקר. הרמב"ן אומר שהסרס הדיברס נאמרו בלושן יוחיד, כי הקדוש ברוך הוא במעמד הנורא הזה דיבר עם כל אחד. וכשאדם מבין את החשיבות שלו, הוא כבר מתחיל להבין גם את החשיבות של כל מעשה שלו. כי כל אדם הוא עולם מלא, וכל מעשה של בן אדם הוא עולם מלא. וכשמדברים על הנושא של שמירת העיניים, שזה אחד התיקונים הנפלאים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בדור הזה, צריכים לדעת, דע לך שכל פעם שאתה מתגבר, אתה פועל פעולות בשביל התיקון הנפש שלך, ובשביל כל העולם כולו. אתה משפיע קדוש על כל העולם, יש לך אחריות של כלל ישראל. אתה מרים את כל העולם. כשככה ניגשים ומבינים את החשיבות באמת, יש כוח. תשמעו גמרא, גמרא אומרת במסכת טייניס, שבעיר סורה פרץ דבר, מגפה, אנשים מתו רחמנא ליצלן, חוץ מבשכונה של רב. כולם אמרו, כמובן, גודל הדור נמצא כאן, אז הוא מגן על כל השכונה. באו מן השמיים בחלום לאותם אנשים שחשבו ככה, ואמרו להם, לא, זה לא היה הזכות של רב. הרב יכול להגן על כל העולם. למה באמת לא הגן? אומר הספסמס, כי לא האמינו בכוח שלו. אבל מי כן הגן? היה שם איזה יהודי שהיה לו גמח של כלי חפירה, ולכן מידו כנגד מידו לא חפרו קברים. עוד מייסה, בעיר דרוקרס, פרץ שריפה, קילתה בתים, חוץ מבשכונה של רבונה. כולם שוב אמרו, רבונה, גודל הדור בינינו, מגן עלינו. שוב באו בחלום לאותם אנשים, אמרו להם, הזכות של רבונה הרבה יותר גדול. יכול להגן על כל העולם שלא יהיה בכלל. אלא היה שם איזו אישה שכשהייתה עושה חלס לכובד שבס, הייתה כבר מביאה את כל השכנות לעשות בתנור שלה עם האש, היא עשתה חסד עם אש, אז לא היה אש שקילתה בתים. בשביל מה באו מן השמיים בחלום להגיד? למה נפקא מינה בזכות מי? לא היה מגיפה בסורה ולא היה דלקה בדרוקרס. באו ללמד מן השמיים מה זה החשיבות של כל אחד מישראל. אנשים חושבים, אדם גודל, הוא יכול להגן על הדור, בפרט שהוא גר פה בשכונה, אז מי אני? באו להגיד, גם כשיש אדם גודל, לפעמים דבר מסוים דווקא אתה זה שמגן. האיש הפשוט הזה עם הגמח, שכל אחד אמר מה זה ביג דיל, הוא הגן על כל השכונה ממיסה, ממגייפה. האישה הזאת שהכניסה שכנות, ביג דיל, לאפות חלות, ללמדנו, חז"ל באו ללמדנו, ומן השמיים באו להתגלות כדי ללמדנו. ערך של כל בן אדם, ערך של מייסה של כל בן אדם, בפרט בנושא שזה קשה, יופי פעם אחת בצער ממי ביום שלא יהיה בצער. יש אנשים שחושבים, או שאני לגמרי, או שאני כלום. לא, פעם אחת ביום, כמו שאמרנו. אתם זוכרים את המייסה שהיה פה וימוין, שהבן אדם קיבל על עצמו פעם אחת ביום, והוא ניצל מאירוע לב? אתה מגן על כל העולם, לא רק על עצמך. כל פעם שאתה מכניע, תדע את החשיבות שלך, אתה מביא קדושה לעולם, אתה מתקן את הנפש שלך ואתה מעלה את כל העולם. איזה אחריות וכוח לקיים יש כשמבינים את החשיבות ואת הערך ואת מה שזה פועל. אתה יש לך כוח להרים את העולם ולהביא אותנו על די זה להשפעות טובות ולגאולה. שלמה, בהצלחה.